ברוכים הבאים למצגת עסקית שהיא ללא כל ספק הדבר הגדול הבא ברשת האינטרנט. זוהי התוכנית המובילה והייחודית מסוגה בעולם ליצירת הכנסה באינטרנט. בדקות הקרובות תגלה כיצד גם אתה תוכל ליצור הכנסה משמעותית באינטרנט יחד עם עשרות ומאות אלפי גולשים נוספים ברחבי העולם, וזאת ללא צורך בצירוף חברים, ללא מחירות, ללא מצגות וחוגי בית, וללא צורך בהשקעה של שעות על גבי שעות על גבי שעות של עבודה. בקיצור, ללא כל הדברים שאנשים לא אוהבים לעשות. ההכנסה נוצרת בתוכנית כנגזרת מעבודה פשוטה שעורכת 3 דקות עבודה ביום. התוכנית המהפכנית ZikriWords הושקה בחודש מרץ 2011 על ידי חברת רקס ונצ'ר גרופ הפועלת בארצות הברית משנת 1997 ומתמחה בשירותי מסחר אלקטרוני וחנויות אונליין בהובלתו של פול ברוקס, מנכ"ל החברה. תוכנית ZikriWords יצרה באז כה משמעותי בענף עד כדי כך שתוך פחות משנה היא כבשה את המקום הראשון בעולם מבין כל התוכניות המאפשרות ליצור הכנסה מהבית. החברה מפעילה את אתר המכירות הפומביות zikler.com המאפשר זכייה במוצרים במכרזים פומביים עם חיסכון עצום של 90% ממחיר השוק. את תעשיית המכירות הפומביות מובילה כיום eBay, אותה כולם מכירים, כאשר בשנת 2010 לבדה היא יצרה מחזור מכירות עצום של $9.2 מיליארד ורווח נקי של $1.8 מיליארד. בתעשיית הענק הזו, מודל המכרזים מסוג הפני אוקשן, עליו אסביר מיד, זוכה לצמיחה מדהימה. ועל פי הנתונים שהתפרסמו באתר פורבס העולמי, מחזור המכירות באתר מכרזים שכזה עומד על $2,000 עד $3,000 לשעה, והרווח ממכירה אחת נע בין 150 ל-800%. נתון מעניין נוסף הוא שמשתתף במכרז מוציא בממוצע כ$76, וכ-11% מוציאים כ$480. במילים אחרות, אתר מכרזים הפועל במודל הפני אוקשן הוא מכונת מזומנים שכל אחד היה רוצה. כיצד פועל אתר מכרזים במודל הפני אוקשן? האתר מציע מגוון מוצרים במחיר פתיחה 0, כאשר לכל מכרז מוגדר מראש מועד סיום. גולש הנרשם באתר רוכש בנק או חבילת הצעות, כאשר מחיר כל הצעה הוא $1. כל הצעה מוגשת על ידי אחד המשתתפים מעלה את מחיר המוצר במכרז בסנט אחד או פני אחד, ובנוסף דוחה את מועד סגירת המכרז ב-20 שניות. המכרז נסגר במועד בו מונה הזמן מתאפס. הדוגמה הבאה תאפשר לנו לראות כיצד זה עובד. מכרז שמספרו 10927 הציע מצלמת וידאו משוכללת של קנון שמחירה לצרכן $349.99. מחיר הסגירה באתר עמד על $85.16 בלבד, המשקף חיסכון עצום אל מול מחיר השוק של $264.83. היות וכל הצעה במכרז מעלה את מחיר המוצר בסנט אחד, ניתן לראות שבמכרז זה הוגשו 8,516 הצעות, שהניבו לחברה הכנסה של כ$8,600, שהם פי כמעט 25 מהמחיר לצרכן. ללא ספק מדובר כאן ברווחים עצומים. האתגר הניצב בפני כל אתר מכרזים הינו אתגר כפול. ראשית, עליו ליצור תנועה מסיבית של גולשים לאתר, אחרת לא ייסגרו מכרזים קיימים בקצב הרצוי, והגולשים שכבר נמצאים בו פשוט יעברו לאתר המתחרה. האתגר הנוסף הוא כיצד לגרום לגולשים שכבר מבקרים באתר להפוך ולהיות לקוחות הרוכשים חבילת הצעות. הפתרון הנפוץ והמצוי כיום לאתגר הראשון הוא ליצור קמפיין פרסום רחב היקף בקנה מידה בינלאומי בגוגל, רשתות חברתיות ומדיות אינטרנטיות מובילות נוספות. ובנוגע לאתגר השני, הרי שמקובל כיום להציע לכל גולש באתר מכרזים הרשמה חינם וקבלה של חבילת הצעות ראשונית בחינם. המשותף לשתי הפתרונות שהוצגו ששניהם עולים המון כסף לחברה, כשההוצאה העצומה הזו איננה מבטיחה תוצאה עסקית כלשהי. וכאן נכנסת לתמונה התוכנית המהפכנית ZikriWords. החברה מזמינה שותפים מכל העולם להיות חלק מההצלחה שלה באופן כזה שהם ייצרו תנועת גולשים לאתר שלה במקום הפרסום השגרתי, ובנוסף גם ירכשו בידים שימסרו חינם כדוגמיות ללקוחות החברה במקום שהחברה תעשה זאת. כשותף אתה רוכש בידים הנמסרים לקופת החברה, ומשם הם נמסרים באופן אוטומטי ללקוחות בחינם. כל אשר נדרש ממך כשותף לעשות הוא לרכוש חבילת בידים אשר ימסרו כאמור ללקוחות החברה בחינם, וזאת עד התקרה של $10,000. בנוסף, עליך לפרסם מודעה אחת ביום ממאגר המודעות שהחברה הכינה באחד האתרים המומלצים על ידה.
פעולה זו אורכת כ3 דקות בממוצע, ובהמשך תוכל לצפות בסרטון המציג את התהליך צעד אחר צעד. ניתן כאן לראות דוגמה למודעה שכזו המובילה לדף נחיתה, המניע את הלקוח להירשם חינם באתר ולקבל חבילת בידים מאוד נדיבה של עד 500 בידים, בעוד שאתרים מתחרים מציעים חבילות חינמיות מאוד מאוד צנועות של עשרות בידים בלבד. בתמורה לפעילות שלך כשותף, החברה מחלקת בכל יום עד 50% מהרווחים שלה בין כל השותפים אשר פרסמו מודעה יומית ובאופן יחסי לכמות הבידים שרכשו ומסרו חינם ובאופן אוטומטי ללקוחות החברה. אפיק הכנסה זה מאפשר לך ליהנות מהכנסה פסיבית הולכת וגדלה ללא צורך לצרף חברים או להתעסק במחירות כלשהן. למרות שהינך רשאי להפנות לקוחות לאתר המכרזים שלך, במידה ולא הצלחת לאתר לקוחות, הרי שתוכל לרכוש 5 לקוחות במחיר של $10 ממאגר החברה. אז כיצד אני מרוויח מזה כסף, אתה שואל? ובכן, לכל שותף קיימת קרן נקודות הנקראת VIP Points. כל ביד שנרכש על ידך שווה ערך לנקודה אחת. רכשת 1,000 בידים, קיבלת 1,000 נקודות לקרן הנקודות. לקוח שלך רכש 100 בידים, קיבלת עוד 100 נקודות לקרן הנקודות שלך. כל נקודה בקרן מייצרת רווחים בתוכנית למשך 90 יום. לאחר מכן היא מקוזזת ונמחקת מהקרן שלך. מנגנון 90 הימים מאפשר לחברה לשלם את הסכומים המדהימים שהיא משלמת בתוכנית, כפי שניתן לראות בדקות הקרובות. ב-2011 הרווח היומי של החברה שיקף תשואה יומית בטווח של 0.8% עד 2% ליום לשותפים בתוכנית. אתה רשאי לבחור בכל יום למשוך את הרווח היומי או לרכוש עמו בידים נוספים במטרה להגדיל את הקרן שלך. התרחיש הבא מציג את פוטנציאל הרווחים בתוכנית בהנחה שהרווח היומי משקף תשואה של 1.5% ליום. ב-90 הימים הראשונים מתבצעות רכישות נוספות של בידים מהרווחים, והחל מהיום ה-91 משיכה של 20% מהרווח היומי, כאשר ב-80% הנותרים רוכשים בידים נוספים. הרעיון המרכזי בתוכנית טמון בכך שעליך להבטיח קצב צמיחה גבוה יותר של הקרן מאשר קצב קיזוז הנקודות היומי של כל נקודה בקרן בתום 90 הימים הראשונים. כך תיצור לעצמך הכנסה פסיבית אמיתית. בהנחה שהתחלת את פעילותך בתוכנית ב1 לינואר עם קרן של 1,000 נקודות, הרי שבסוף היום תגלה שהרווח היומי שנוצר לך הוא $15, בהם מתבצעת רכישה נוספת של בידים המתווספת לקרן שלך, כך שביום השני קרן הבסיס עומדת על 1,015 נקודות, המייצרת לך רווח יומי של $15.23. גם ברווח של היום השני אתה רוכש בידים נוספים, והקרן שלך כבר עומדת אחרי יומיים בלבד על 1,030 נקודות. חשוב לציין שקרן הנקודות צומחת בנקודות מלאות בלבד, היות ולא ניתן לרכוש ביד חלקי, אלא ביד שלם בלבד. ניתן לראות שב-30 לינואר הקרן צפויה לעמוד על 1,539 נקודות, וביום ה-90 בתוכנית הקרן עומדת על 3,706 נקודות, המייצרים לך רווח יומי של $55.6. הגעת למועד בו אתה עובר למודל 80-20, בו אתה מתחיל למשוך 20% מהרווחים היומיים שלך, וב-80% הנותרים אתה ממשיך לרכוש בידים נוספים. ב-31 למרץ, שזהו היום ה-91 שלך, קרן הנקודות שלך עומדת על 2,747 נקודות, וזאת לאחר קיזוז 1,000 הנקודות שנכנסו לקרן לפני 90 יום וקוזזו לך בהתאם לתנאי התוכנית. כבר עכשיו אתה נהנה מרווח יומי של $41.21, מהם אתה מושך 20% שהם $8.24, המייצרים לך הכנסה פסיבית נאה של כ-$250 בחודש כתוצאה מפרסום של מודעה אחת ליום. לאחר 9 חודשי חברות בתוכנית ניתן לראות שהכנסתך הפסיבית כבר תעמוד על מעל $750 בחודש, ובתום השנה, לפי חישוב של $53.3 ליום, כ-$1,600 בחודש, שהם שווה ערך להכנסות שכר דירה מ2 או 3 דירות, והשקעה נדרשת של מעל $1,000,000 ויותר. לאחר שנה של פעילות, לפי הדוגמה המוצגת, הקרן שלך תעמוד על 17,765 נקודות בקירוב. כשהקרן שלך תצמח ל-50,000 נקודות, תמשוך כ-$150 ביום, וכשהיא תעמוד על 100,000 נקודות, תמשוך $300 ביום. וכל זה התחיל ברכישת בידים של $1,000 ו3 דקות עבודה ביום.
דמיין לעצמך כיצד המספרים משתנים במידה ותרכוש $2,000, $3,000, $5,000 או $10,000. וכאילו שכל זה אינו מספיק, החברה מציעה 6 אפיקי הכנסה נוספים המיועדים לאלו שמוכנים להפשיט שרוולים ולהשקיע קצת יותר מ3 דקות עבודה ביום. על מנת שתוכל להתחיל להרוויח כסף משמעותי בתוכנית כבר היום, תוכל בקלות להפוך ולהיות שותף על ידי תהליך הרשמה קצר. מיד תקבל אתר מכרזים אישי עם שם משתמש משלך, 200 נקודות בונוס לקרן הנקודות שלך, שיצברו עבורך תשואה שתופקד לחשבונך לאחר 60 יום. ובנוסף, 250 בידים להשתתפות שלך במכרזים השונים באתר המכירות הפומביות בכל חודש בשווי של $250. למרות שתוכנית מהפכנית כמו זיק ריוורדס יכולה להיות מתומחרת בקלות בעלות של $100 בחודש, הרי שעלות ההשתתפות החודשית שלך בתוכנית לא תעלה לך $250, וגם לא $240, גם לא $200, גם לא $150 ואפילו לא $120. בעלות חודשית של $99 בלבד לחודש, אתה יוצר לעצמך נכס המניב לך הכנסה של מאות ואלפי דולרים בחודש, כל חודש, כתוצאה מהעבודה של 3 דקות ביום. והמדהים הוא שכל חבר בתוכנית, כפי שניתן לראות בדוגמה הבאה, מרוויח כבר בחודש הראשון כ$530, שהם פי 5 ויותר מאשר העלות החודשית שלך בתוכנית. שים לב, החברה אינה מתחייבת כי תאפשר לעולם לחברים חדשים להשתתף בתוכנית הזו, לכן הזמן הטוב ביותר עבורך לפעול הוא היום, לפעול עכשיו. עומדות בפניך 2 אפשרויות. האחת היא לסגור את הסרטון ולהמשיך לראות איך אנשים אחרים עושים כסף באינטרנט, או להירשם עכשיו לתוכנית המובילה בעולם ליצירת הכנסה באינטרנט. פנה לאדם שהציג בפניך את הסרטון וצא לדרך. בהצלחה.